עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע עצמו בכל העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת, בר מינן, אוי לו שהכריע עצמו בכל העולם כולו לכף חובה. תבינו מה זה מעשה של מצווה אחת, מה זה מילה אחת של תורה. מילה אחת של תורה. מהי? מה זה התאמצות אחת קטנה לכבוד הבורא? היום מישהו סיפר לי שהרב חוטה סיפר אתמול מעשה, הוא אומר, האבא של הילדה סיפר לי. ילדה אחת שהייתה במסיבה ברעים, הייתה לה חברה, חברה של החרדית, והיא התחברה עם מישהי, עם אותה אחת שהייתה במסיבה ברעים, התחברה איתה, והיא הייתה רחוקה לגמרי מדת. אמרה לה, תשמעי, אנחנו חברות, אל תברי את ילדת, אל תבלבלי את המוח. היא ניסתה כל פעם לחזק אותה בדברים, היא הצניחה מעט, אבל היא אמרה לה, על צניעות, אל תברי איתי בחיים. אני הולכת ככה, עם גופיות, עם זה, את שגיע אותי. אמרה, יודעת מה? אני אעשה איתך עסק. אני לא אדבר איתך, אבל תגידי, את יכולה להעריך בשתי מילימטר את החולצה שלך? אמרה לה, שתי מילימטר, ואת עוזבת אותי? אמרה לה, כן, שתי מילימטר. קיבלתי. רבותה יוסיפה, והיא שמרה על זה בקנאות רבה. שתי מילימטר יותר, מה זה, זה בדיחה. היא הייתה במסיבה ברעים, הילדה הזאת, והיא נרצחה שם. ביום ה-30 היא באה לאמא שלה בחלום, לבושה ככלה, אומרת לה, אמא טוב לי. אמא, את לא מבינה מה זה עשה בשמיים, העניין הזה של השני מילימטר הזה, תראה איך אני נראית. בשמיים יחשיבו את זה ביותר שבדור כזה קשה הצלחתי להתגבר על עצמי בשתי מילימטר. היא עדיין לא צנועה, אבל היא תאמצה לפני כבוד השם. אני רוצה שאנחנו נבין, רבותיי, בשמיים נמדדים לפי מאמץ. כמה אתה מוכן להשקיע? כמה אתה מוכן להתאמץ? אנחנו מפחדים ממאמצים, ואנחנו מבינים שהמאמץ זה הדולר בשמיים. אל תפחד ממאמץ, בן אדם. גברת, אל תפחדי ממאמץ. מה אני אהיה צנועה? מה נראה כמו סבתא? אומר לך את נראית היום, כמו סבא. כי הוא לא הבנתי. מה כל כך יפה בלהיראות בצורה כזאת שהיא בוטה כל כך ולא צנועה.